אני מקווה שאני אתגבר. בסדר. אחר צהריים טובים, קודם כל אני באמת להודות למרכז, ואני בהחלט שמח להיות פה. הנושא הטורקי, בכל הסיבי, זה דבר ששכחו, יש לי אבא שנולד באיסטנבול וגם סבא שנולד באיסטנבול. אני נולדתי בירושלים, וזה נותן לי קשר לנושא. אז יש לי גם, מה שנקרא, צד אישי לעניין. אני נושא היום די מקווה, לא להלאות אתכם יותר מדי בגרפים ובנתונים כלכליים, אבל אני באמת אנסה להתרכז בכלכלה הטורקית ובקשר בינינו לבין טורקיה, ולתת לכם קצת באמת פרספקטיבה, כי אני חושב שלא פחות או לא מספיק יודעים על באמת על העוצמה שיש היום בכלכלה הטורקית, לאן זה הולך, ומזה גם לדעתי אנחנו צריכים להשליך על היחסים הישראלים או ישראלים בין ישראל לבין טורקיה. כי הנושא הכלכלי, ואני מצטער, אני כלכלן במקור, אני לא איש מדע המדינה, קצת למדתי גם מדע המדינה, אבל אני יותר כלכלן. אני חושב שהכלכלה יותר ויותר היא שקובעת את האג'נדה. נכון שפוליטיקה זה חשוב, אנחנו מנסים, בכל אופן, בוודאי בהתאחדות התעשיינים, לנסות וקצת להפריד בין השניים, למרות שזה לא פשוט. אנחנו חושבים שהפרמטרים הכלכליים הם ללא ספק מאוד חשובים. אם אנחנו מסתכלים, זה יעבוד, כן. אנחנו פה בעצם רואים שטורקיה היא אחת מהכלכלות החזקות בעולם, יש שם מדברים שהיא הכלכלה ה-16, ה-17, מה שחשוב זה לראות איפה היא מדורגת, ואתם רואים שהיא מדורגת מאוד מאוד גבוה, והעתיד בהחלט צופן לדעתי הרבה מאוד דברים חיוביים, אומרים שבטיים של הבוקר היו בהחלט נתונים על כך שבעתיד רואים את טורקיה נהיית הכלכלה העשירית אולי ב-20 שנה הקרובות. אם אנחנו מסתכלים בהשוואה לאירופה, אתם רואים גם כאן שבעצם היא ממוקדת, ואם היא תתקבל לאיחוד האירופאי, אני לא רוצה פה להיכנס לוויכוח אם היא רוצה, לא רוצה, כן הם רוצים, הם לא רוצים, אבל אין ספק שברגע שנניח שהיא תהיה חברה באיחוד האירופאי, היא ישר באה אחרי, הייתי אומר, החמש הגדולות, מה זה אומר מבחינת הנציגות הפרלמנט האירופאי, מבחינת הגודל, אין ספק שזה נושא שאולי ידברו עליו בהמשך, אבל באמת נתן לכם את הסדרי גודל של הכלכלה הטורקית, שהיא בהחלט כלכלה אירופאית חזקה ומאוד חשובה. דיברו פה על הצמיחה של טורקיה בשנים האחרונות, אין ספק שטורקיה עמדה בצורה די מרשימה במשבר הכלכלי, ואתם רואים כאן שבעצם למעט, ופה הזכיר, סליחה, עבור אחורה, למעט המשבר שהיה, דיברו על המשבר של 2001, ששם הייתה בעצם היה משבר פיננסי, הייתה אינפלציה, כל הבעיות שהיו מאז, אין ספק שהכלכלה צמחת בקצבים מאוד מהירים, ונכון אמר הדובר הקודם שצריך להוסיף אותה למדינות הבריקס, כלומר אין ספק שבבחינת קצבי הצמיחה היא בהחלט מדינה שצמחת בקצבים מאוד מהירים. אתם רואים שהמשבר הכלכלי השפיע כמו שהוא השפיע בארץ, והייתה בעצם צמיחה שלילית בשנת 2009, אבל אתם רואים ש-2010 כבר אנחנו חוזרים לשיעורי צמיחה מאוד גבוהים של כמעט 9%, שזה בהחלט שיעורי צמיחה שרגילים לראות בסין, בהודו, וודאי לא באזור של אירופה. אין ספק שהמדינות הכלכלית הטורקית, אם אפשר לומר, התנהלה בהחלט בהתאם לספר. כלומר, איך שצריך לנהל כלכלה, כך הם נמלו את זה. אני לא רוצה פה להיכנס לכל הניתוח, הם המשיכו באותם כללים מקרו-כלכליים, שדרך אגב, אני מוכרח לומר, והייתי בממשלה, כמו שאמרו לכם, אז גם אצלנו הלכו לפי אותו קווים, ואין ספק שגם ההצלחה הכלכלית בארץ בשנים האחרונות נובעת מתוך, הייתי אומר, הליכה אחרי אותם מתכונים, או מתכון של מדיניות מקרו-כלכלית אחראית עם כל מה שזה אומר. אם אנחנו מסתכלים על מהם היתרונות הגדולים שיש לטורקיה, ולכן אסור לנו להתעלם, כי אין ספק שככלכלה מאוד קרובה לנו, אתם רואים פה את הגודל, אתם רואים בעיקר את הרכב האוכלוסייה, אוכלוסייה מאוד צעירה, מה שאומר שהשנים הקרובות רק יקדימו עוד יותר את הצמיחה. אם מסתכלים על שאר אירופה שהולכת ומזדקנת, הרי שטורקיה יש לה אוכלוסייה מאוד צעירה, מאוד דינמית, הגיל הממוצע בטורקיה הוא פחות מ-30, אתם רואים את כמות הבוגרים באוניברסיטאות, אנחנו רואים על 500,000 בוגרי אוניברסיטה פר שנה, שזה ודאי, הם ודאי
צריכים לקבל עבודה שתתאים, יכול שיש פה דרך גם בעיה, זה לא רק הזדמנות, זה גם מקום לדאגה. אתם רואים כמה אנשים עובדים, בכלל מה שנקרא שיעור ההשתתפות בכוח העבודה בהחלט גבוה, ופה אתם רואים גם את השינויים של, של הירקן, של הכלכלה הטורקית, שהיא הולכת וצועדת ללא ספק בכיוונים של כלכלה מערבית, דהיינו עם כמות השירותים שאם היו רק 40% ב-2002 הולכים להיות גדולים יותר, החקלאות הולכת ומצטמצמת, התעשייה דרך אגב נשארת בהחלט יציבה, ואני חושב שזה בהחלט מודל מעניין. טורקיה היא חברה ב-G20, אין ספק שזה נותן לה מעמד גם ברמה הבינלאומית, דיברו על ההשפעה שיש לטורקיה בעולם, העובדה שהיא חברה ב-G20, היא שוב, דיברו על הגאווה הטורקית, זה מוסיף לגאווה הטורקית, וכשטורקיה חברה ב-G20, זה נותן לה גם אפשרות לדבר בשם המדינות האחרות שהן לא חברות שם. מדינה אחת, דרך אגב, שהן עוד לא אוהבת שהיא לא שם, זה מצרים. ומצרים לא חברה ב-G20, אני כבר לא מדבר על המאבק בין טורקיה למצרים פה באזור, ודאי מישהו יתייחס לזה, אבל ברמה הכלכלית, טורקיה way ahead של ממצרים, ואין ספק שפה טורקיה יכולה לשחק ב-G20 את התפקיד של לייצג את כל הכלכלות האחרות הקטנות, האסלאמיות, הערביות שלא נמצאות שם. אתם מדברים על income per capita, על GDP מה שנקרא, התל"ג, שוב, אין ספק, עדיין הוא מה שנקרא שליש מהתל"ג הישראלי, אנחנו מתקרבים ל-30,000, וגם תלוי בשער הדולר, כשהדולר יורד, התל"ג שלנו עולה, אבל לא חשוב, אבל פה אנחנו מדברים על $10,000 per capita, שזה בעצם התל"ג הטורקי, אתם רואים שהמשבר כן השפיע, אבל הם חוזרים כמעט לאותה רמה שהיו לפני המשבר. אנחנו מדברים על הסחר, אין ספק שטורקיה היא מעצמה גדולה, נכון שיש לה שוק פנימי מאוד גדול שעושה לך אגב, שעושה לה מאוד טוב כי היא יכולה גם למכור פנימה וגם החוצה, הסחר שלה עם כל העולם הולך וגדל, אתם רואים פה שוב אמנם המשבר פגע פה ביצוא, אבל היצוא שלה מסתובב סביב $120 מיליארד, יש לה בעיה כי היבוא בטורקיה יותר גדול מהייצוא, כלומר אם מדברים על בעיות עתידיות, אין ספק שהגרעון המסחרי או הגרעון במדען התשלומים הטורקי הוא בעייתי, היום הוא מושלם על ידי דרך אגב, גם העברות חד צדדיות, הפועלים הטורקים שעובדים עוד בחוץ והטורקים שנמצאים בחוץ ששולחים כסף פנימה עדיין זה קיים, אבל אין ספק שפה יש בעיה מבנית בכך שטורקיה היא יבואנית יותר מאשר יצואנית. אם מסתכלים על שותפות הסחר הגדולות של טורקיה, אז שוב, מעניין לראות שעדיין, עם כל מה שמדברים, ואני השתובבתי באיסטנבול, באנקרה, לפני מספר חודשים, בזמן נכון קצת פחות, כשמדברים על ה-change axis, או axic change, כן, שינוי הכיוון של טורקיה, ברמה הכלכלית עדיין השותפים הגדולים זה עדיין אירופה. כלומר, עדיין הכלכלה הטורקית היא בעצם קשורה בעבותיה לאירופה, אם אתם רואים מבחינת שוקי הייצור הגדולים, גרמניה, היא שותפת הסחר הגדולה של טורקיה, אחריה בריטניה, איטליה, עיראק מגיעה רק למקום הרביעי, צרפת, אני לא מדבר עכשיו על היחסים המתוחים גם בין צרפת לטורקיה, אבל עדיין ברמה הכלכלית צרפת שותפת סחר עיקרית וחשובה, שמדברים מאיכן מגיע היבוא, פה יש דבר מעניין, כי פה הכיוון הוא יותר מזרחה מאשר מערבה, עדיין גרמניה מופיעה במקום השני, ואתם רואים שרוסיה היא כמובן זה קשור לנפט ולאנרגיה וכל מה שקורה שם. סין, אין ספק שהיא שם, מכיוון שסין היא נכנס היום בכל מקום וכל מי שקונה משהו חייב להיות made in China, אבל אין ספק שפה סין, בהחלט יש פה דבר, תופעה מעניינת. ואתם רואים פה שעדיין אבל המדינות המערביות הן עדיין ברוב. מה שמעניין ובעצם המדיניות המסחרית הטורקית, אם נשים לנתח אותה ולראות איך הצעדים, תסלחו לי כאן שגעת כתיב למעלה, מדובר פה על קאנטרי, יש פה איזה יוחד מיותר, אבל אתם רואים פה שלמעשה גם ברמה הממשלתית, מזה מספר שנים, טורקיה מפתחת הסכמי סחר ורואה את עצמה לא רק מסתכלת מערבה, אלא גם מסתכלת מזרחה. אם אתם רואים כאן, ההסכמים עם אלג'יריה, עם ה-Gulf Cooperation Council, עם הרביעייה מה שנקרא ירדן, לבנון, סוריה ועיראק, שזה הרביעייה שלהם מתקרבת, עם הסכמים מרובעים, כל הדברים האלה אתם רואים פה בהחלט שיש פה מגמה ברמה השלטונית להרחיב ולהתקרב עם הסכמי סחר לארצות במזרח, לארצות
של, שהן לא בהכרח שותפות לזכר המסורתיות, ופרט אומרים בהחלט איך הדברים נראים. שוב, זה אחד מנתון שלקחתי מהאתר של משרד התעשייה הטורקי, הם מדגישים דווקא את הסחר עם ה-neighboring country, כלומר התפיסה של להדק את הסחר עם מדינות שכנות בהחלט חשוב להם, ולכן שם הם מציינים, ופה אתם רואים את סוריה, שפה מדובר על יבוא ויצוא ביחד, ואתם רואים שהסחר עם סוריה אין ספק שגדל, בצורה כמעט הכפיל את עצמו בשנים האלה, עם איראן, אחרי הירידה שכאן הייתה תוצאה של המשבר, חזר לסכום בהחלט מכובד, אתם רואים שעם עיראק, היה, עוד פעם, הבעיה של הנתונים הם שעם המשבר הכלכלי, הדברים שלנו תפתים, אבל אין ספק שיש פה פעילות אזורית מאוד גדולה שטורקיה נמצאת בתוכה. מה שמאוד מעניין זה בעצם שהחברות הטורקיות או אנשי עסקים הטורקים הולכים ונהיים הרבה יותר נוכחים באותן מדינות באזור. אנחנו מסתכלים למשל מה שקרה עם מצרים, או מה שקרה עם סוריה, או מה שקרה אפילו עם טוניסיה, חברות טורקיות גדולות הלכו והשקיעו באותן מקומות, ויש נוכחות שאנשי עסקים טורקים בכל אותן מקומות. ערד דיבר על פתיחת שגרירויות, אני חושב שיחד עם השגרירויות, ואתה גם הזכרת את זה, שמשתמשים באנשי עסקים כדי להרחיב את ההשפעה הטורקית, את הנוכחות הטורקית, בכל מיני מדינות שלא היו קודם. אתם גם תראו בהמשך, יש את הזרוע, מה שנקרא של סיוע חוץ הטורקי, שגם היא נוכחת הרבה יותר, ויש תוכנית גדולה של סיוע חוץ טורקי מסביב לעולם. כמובן שכולם מדברים על התעשיות הגדולות, תעשיית המכוניות, למרות שטורקיה, אם מסתכלים, היא רק 16, מדורג 16 ברמה של ייצור מכוניות, אבל במה שגם רכב מסחרי היא בכל מקום השלישי. פה אתם רואים את הנתונים שבהחלט התעשיות עדיין המובילות הן תעשיית האוטומוטיב, תעשיית הטקסטיל, שכמובן היא מאוד חשובה, אבל גם כאן הרבה מאוד תעשיות טורקיות יוצאות מטורקיה כדי למצוא מקומות בטוניסיה, במגרב, במשרק, ושם להתפתח. גם היה ניסיון, דרך אגב, אני אזכיר אותו לרגע, גם דרך פורום אנקרה המפורסם, להביא בעצם משקיעים טורקים בתחום הטקסטיל לרשות הפלסטינאית, ומכאן לייצא החוצה. אני אוסיף על זה כמה מילים אחר כך. השקעות זרות, אין ספק שהשקעות זרות גם בטורקיה היו בשיא לפני המשבר, היום יש ירידה, אבל יש ירידה בעולם כולו, אז קשה רק להתייחס לטורקיה בצורה נפרדת. פה, כשדיברתי על הנוכחות של חברות רב-לאומיות טורקיות בחוץ, יש גם נוכחות של חברות רב-לאומיות בתוך טורקיה. ואני הסתכלתי בהרצאה הראשונה שנתנו את התמונה של, של הצבע האדום, של איפה ה-AKP ואיפה המפלגה הקמליסטית, או איזה מפלגה, או איפה בעצם נוציאת הנוכחות של הפתיחות יותר החוצה, אז אין שווה כשתראו שבאיסטנבול, זה כמובן לא, אני לא מגלה לכם שום דבר, אבל יש מספר הרב ביותר של חברות רב-לאומיות, זה המקום הבטוח ביותר, וגם באנטליה יש נוכחות מאוד גדולה של חברות רב-לאומיות, ששם המשרדים שלהם, כלומר יש קורלציה בין הפתיחות והנוכחות של חברות רב-לאומיות, ואולי אפילו אוריינטציה הפוליטית, אני לא יודע אם זה נכון או לא, שוב, אבל זה דבר ששווה לחקור אותו. מעניין לראות גם שה... שוב, אני יודע שצריך להיזהר, אני לא פרופסור באוניברסיטה, אני לא חייב לתת תימוכים אקדמיים, אבל אין ספק שיש שינוי מאוד גדול במבנה של הסקטור העסקי הטורקי. וזהו כמובן משקף את השינויים החברתיים שקרים בטורקיה, עלייה של מה שנקרא הכוח הירוק, ולא הירוק מהצד של ירוק של, שאנחנו רגילים אליו, אלא כוח הירוק של 100 האזורים הפריפריים, של בעצם, הייתי אומר, אנשי עסקים שהתעשרו מאותם מפעלים שקמו בפריפריה ושהם מייצאים לאירופה, שהם הפכו להיות, הייתי אומר, העשירים החדשים של טורקיה, שאין ספק שכבר האריסטוקרטיה או החברות הישנות של החברות הבורגניות שישבו באיסטנבול איבדו מהבחורה שלהם, ואנחנו בעצמנו, אנחנו מרגישים בזה, יש לנו היום כהתאחדות תעשיינים, יש לנו קשרים גם עם טוסיאד, טוסיאד זה הגוף שגן בתוכו את החברות המשפחתיות הגדולות של הבורגנות הישנה של טורקיה, שהוא היום נמצא במשבר בגלל 1001 סיבות, יש את מוסיאד, שזה גוף, דרך אגב, שאנחנו לצערנו אין לו עדיין את הקשרים איתו, שהוא מייצג את אותם כוחות חדשים כלכליים שבאים מהפריפריה,
אנחנו בקשר עם הטוב, ה-TOBB, שהוא הגוף החצי רשמי שאיתו אנחנו מנהלים דיאלוג, ואנחנו רואים את השינויים שחלים שם, מי בעצם הם הכוחות העולים, ואיפה מוקדי הכוח הכלכליים, הראשים בטורקיה, אין ספק שפה יש תופעה מעניינת, ששווה לעקוב אחריה. דיברו הרבה על תיירות, ובאחד בהיבט הישראלי, פה אני קצת מתקרב לצד הישראלי, אנחנו נטלנו חרם על התיירות לטורקיה, עם כל הכבוד, לא שאנחנו בכלל, אנחנו נגד חרמות by definition, אבל בואו נאמר שאתם רואים שטורקיה ב-2010 היו בה כמעט 30 מיליון תיירים שהגיעו, אז נכון שהתיירות הישראלית היה לה איזשהו יתרון שהיא באה מה שנקרא off season, אבל היא לא הייתה משמעותית להתפתחות. אתם רואים פה מאיפה באים עיקר התיירים, מגרמניה, מרוסיה. מה שמעניין זה שיש גם היום תיירים גם מאיראן, גם מסוריה, אולי הפליטים, אני לא יודע עכשיו, זה כבר לא תיירים, איזה פליטים ולא תיירים, אבל אני לא יכול לקרוא לזה תיירים, אבל אין ספק שלפני המשבר בסוריה הייתה תיירות שגם הגיעה מסוריה, ואתם רואים פה בהחלט מספרים מעניינים שלמרות המשבר הכלכלי, ב-2009-2010 הייתה עלייה גם של התיירות לטורקיה, כנראה שבאמת הרוסים הם שכנראה משלימים את החסר. ואתם רואים את ההכנסות שבהחלט משמעותיות, ואין ספק שהנושא התיירותי הוא בהחלט עם פוטנציאל מאוד גדול. שוב, בצד, גם כשאומר איפה טורקיה מתקדמת, גם כאן אתם רואים שפה כל הנושא הזה של ביטול ויזות כדי להקל על תנועה גם של אנשי עסקים, גם של תיירים עם המדינות שאתם רואים פה את הרשימה, אם זה לבנון וסוריה וירדן וטג'יקיסטן וסרביה ורוסיה, זה מראה על הכיוון שטורקיה רוצה לחזק. ופה בהחלט המשרדים של טיקה, שזה המשרד לשיתוף פעולה בינלאומי, יש להם מעל 26 משרדים ב-23 ארצות, אז כמובן שהדברים האלה הם בהחלט מראים על הכיוון, ופה אתם רואים גם את העובדה שנפתחו שגרירויות באפריקה, לא תיאמתי איתך ערד, זה היה בסדר. אוקיי. ופה אתם רואים אבל מה עם האתגרים, והאתגרים הם אין ספק שעדיין ההבטלה יחסית גבוהה, דיברתי על מה שנקרא הגרעון המסחרי והגרעון מה שנקרא במזן התשלומים. יש פה בעיה של תחרותיות, אם משווים את טורקיה לפי המספרים של ה-World Economic Forum, יש בעיה לטורקיה ואנחנו צריכים לטפל בזה. ואתם רואים פה שלא הכל ורוד, אבל בסופו של דבר יחזיק מה שקורה היום בשאר ארצות אירופה, טורקיה במצב הרבה יותר טוב. הרב דיבר על 2023. אני לקחתי את הנתונים, בעצם יש פה יעדים של ה-AKP ושל ארדואן ל-2023. מה רואה את עצמו כראש ממשלה או כנשיא בחגיגות המאה של של טורקיה, אלה היעדים הכלכליים שהוא הציב לעצמו ל-2023. אני חושב שזה מרשים, כדאי לראות את זה, ואתם רואים בהחלט מה הכיוון. הם בהחלט רוצים להיות בין 10 הכלכלות המתקדמות בעולם. הם מדברים פה על גידול אדיר בנושא של הסחר, על גידול בהכנסה לנפש. אין ספק שאלה יעדים מאוד מאוד מעניינים. הם גם מדברים פה, זה דבר מעניין, ליצור 10 ברנדים גלובליים, כלומר שגם המוצרים הטורקיים יהפכו להיות מוצרים עם brand name בעולם, מאוד מעניין, ובהחלט רואים פה חשיבה כלכלית מאוד מאוד, מאוד מאוד חיובית. אתם רואים פה גם את התיירים, הם מדברים על 50 מיליון תיירים, ואין ספק שהם יכולים אולי לעמוד בזה. אלה שוב, ברמה המקרו-כלכלית, הם מדברים על הורדת ההבטלה, הם מדברים בהחלט על כל הנושא הזה של social inclusion. מאוד מאוד מעניין לראות את זה, להוריד כמובן את עדיין יש בעיה למשל של מה שנקרא ילודה, או בעצם תמותת ילודים. כל הדברים האלה מראים לכם פה על כל מיני יעדים בתחום של האינפרסטרקציה, בתחום של התשתיות, הנושא של הרכבות, הנושא של האנרגיה. נכון שאחד הדברים שעלו, אתם יודעים שעכשיו ארדואן, אם אני לא טועה, הולך לקראת אנרגיה גרעינית. לא כולם מתלהבים מזה, אבל הוא בהחלט הולך בכיוון, ומעניין, דווקא עם כל הבעיות של רעידות אדמה וכו', אני לא יודע אם זה כל כך בטוח, אבל אין ספק שהוא הולך לשם, ואין שם דיון, הייתי אומר, פתוח של החברה האזרחית בנושא הזה, אבל כנראה שזה בהחלט הכיוון שלו הוא הולך. וזה כמובן, אתם רואים פה שטורקיה, לא לשכוח, חברה גם ב-OECD,
עכשיו המזל שלנו שאנחנו, אני את 5 דקות, אנחנו התקבלנו ל-OECD שבועיים לפני המשט. אני חושב שהיה לנו מזל, כי אתם יודעים שלהתקבל ל-OECD היה צריך שהקבלה תעשה בקונסנזוס, והטורקים אז לא התנגדו. ייתכן מאוד שהם שבועיים, היה, הקשה שלנו הייתה מגיעה שבועיים אחר כך, היינו אולי בצרות, אבל טורקיה משחקת משחק גם בנאטו, גם ב-OECD, כמובן בארגון הסחר העולמי, ואין ספק שיש לה מקום מכובד מאוד. האביב הערבי, ניסיתי פה קצת לראות איזה השפעות יכולות להיות. כמובן שדיברתי על העובדה שבעצם הייצוא ללוב, למצרים, לסוריה, לטוניסיה, כמובן שהוא ירד, ובכלל למצרים, הנוכחות במצרים הייתה מאוד גדולה, ויש פה בעיה עבור התעשיינים הטורקים במצרים. הם אפילו רצו, הקימו שם אזור תעשייתי ששם הלכו והשקיעו, אבל נראה, כמובן לראות מה יקרה, איך יקרה. אתם רואים שסך הכל הנסתר רב על הגלוי. מה שכן מעניין, פה אתם רואים את ההתפתחות הייצוא לארצות ערב. זה פה איזשהו מודל של צמיחה כלכלית ושל ניתוח. אתם רואים פה הצבע האדום הוא הייצוא לארצות ערב, והצבע הכחול הוא היבוא לארצות ערב. אין ספק שיש פה, יש פה גידול מאוד גדול בכלל בחשיפה או בקשר של טורקיה עם ארצות ערב. זה שוב הייצוא לפי קבוצות מדינות. מה שמעניין וזה שבעצם זה אירופה, אירופה נמצאת בירידה מבחינת הייצוא, והמדינות שמה שקראתי להם ה-Islamic Conference Country, שזה נמצאות בעלייה, וגם ה-non, מה שנקרא, בקיצור יש פה שינוי, עדיין, הייתי אומר, הוא דרמטי, אני לא יודע, כי המחוב נוברים, יש ירידה ב-10% ברמת הייצוא לאירופה יחסית למדינות האחרות. אני חושב שזה מראה על שינוי כיוון. אותו דבר, אולי פחות קצת ברמה של היבוא, שעדיין אירופה היא המקור החשוב ביותר. ישראל, ובזה אני אסיים, כי על זה בעצם רוצים לראות איך כל מה שאמרתי צריך להשליך עלינו. אז מאוד מעניין לראות שהייצוא והיבוא, אם אתם רואים בשנת 2010, ואם הייתי לוקח, ניסיתי, יש לה מספרים של 2011, עדיין לא השתיימה, אבל המספרים של 2011 יהיו יותר טובים מהמספרים של 2010, ואנחנו כבר בעצם רואים שיש חזרה גם מבחינת היבוא, מבחינת הייצוא, לאותם רמות, ולכאורה הפוליטיקה לא משפיעה על הכלכלה. ואם אתם מסתכלים על ההרכב של הייצור הישראלי, אז אתם רואים שבסופו של דבר הייצור הישראלי, מה שמאפיין אותו, שהוא לא במוצרי צריכה שאיתן לזהות אותם. אז גם אם לא רוצים לקנות מוצר ישראלי, לא חייבים, כי לא יודעים שבעצם הכימיקלים לחקלאות הם כימיקלים ישראלים. השמנים וכל המוצרים של מפעלי של בזן שמגיעים לטורקיה ונכנסים לתוך מערכת הייצור הטורקית, הם לא מזוהים כמוצרים ישראלים, ואיש עסקים הטורקי, כל מה שהוא רוצה זה לקנות אותם בצורה הזולה ביותר והקרובה ביותר וביטחון הספקה הטוב, ולכן הרבה מאוד מוצרים של ייצור ישראלי הם מה שנקרא מוצרי ביניים, שבהחלט אין סיבה לכאורה שהם ישפרו כל עוד הסקטור העסקי מקבל החלטות שהן החלטות עסקיות לחלוטין. וכפי שאני מתרשם, או כפי שהמספרים מראים, הרי שבשנה האחרונה אנשי העסקים הטורקים ממשיכים לקבל את ההחלטות שלהם מאיפה לקנות ומה לקנות על בסיס כלכלי ולא על בסיס פוליטי. אותו דבר לגבי הייצוא, המכוניות שאנחנו מייבאים, שכולם חושבים שהם נוסעים במכוניות יפניות, הם נוסעים במכוניות טורקיות, מכוניות אירופאיות, הם נוסעים במכוניות טורקיות, כי הרבה מהמכוניות שמגיעים לפה מגיעים מטורקיה, ואנחנו לא יורדים בקניית המכוניות שלנו, ואין סיבה שהם לא ימשיכו למכור מכוניות, כך שאתם רואים שבסופו של דבר, אין ספק שיש פה הוכחה שהכלכלה חזקה יותר מהפוליטיקה, לפחות ככה זה נראה. אלה כל ההסכמים הכלכליים שיש לנו עם טורקיה, אף אחד מהם לא בוטל, לא הושעה, לא שונה. אז נכון שלא נחתמו הסכמים חדשים, אבל זאת מסכת ההסכמים, שאם היינו מדברים על כך שהפוליטיקה רוצה לנתק את הקשרים, היה אפשר לשלוח סימנים כלשהם ולבטל או להשעות הסכמים. בינתיים אף הסכם לא הושעה. אלה עדיין התחומים שאני בהחלט חושב שכמו שאתם רואים פרוסים על פני
הנושא של IT, שטורקיה רוצה לקדם את תחום ה-Information Technology שלה, רוצה לקדם את תחום האוטומוטיב, רוצה לקדם את החקלאות, רוצה לקדם את הנושאים שלה, של הרפואה וכו'. בכל התחומים האלה יש לנו מה להציע, הטורקים מחפשים, ואין סיבה שהם לא יקנו גם אצלנו. ואתם רואים פה שיש עדיין בשנה האחרונה, למרות ההצהרות ולמרות הפוליטיקה, אתם רואים בהחלט שבתחום החקלאות ממשיך העסק להתפתח. נכון שבמכרזים הממשלתיים חברות ישראליות לא תופנה כחברות ישראליות, אבל אני סומך גם על הטורקים וגם על הישראלים שיודעים להופיע לא כחברות ישראליות כשרוצים להתחרות במכרזים חקלאיים. בנושא של מוצרים רפואיים אין ספק שיש בהחלט פוטנציאל בבתי חולים, בהספקת מוצרים לבתי חולים. בתחום של ה-IT אני יודע על חוזים שנחתמו במהלך השנה הקרובה, כך שבסופו של דבר אני לא אומר שאני אופטימי, אני ריאליסט ואני רואה את מה שקורה בשטח. זה פורום אנקרה שעליו דיברתי קודם, ואלה היחסים, ניסיתי ככה בכל אופן, אנחנו בגורם אקדמיה, אז נכון שטורקיה, השאלה אם אנחנו ממשיכים מהנקודה הזאת היא לרדת, או ככה או ככה, דהיינו שהפוליטיקה תהיה יותר נמוכה, אבל זה לא ישפיע על הכלכלה. בסך הכל, אם רוצים לראות מהם, וזה השקף האחרון, מהם הגורמים שלדעתי ישפיעו על המשך היחסים בינינו לבין טורקיה. בראש ובראשונה, הצמיחה הטורקית. אם תמשיך הצמיחה הטורקית, אני לא רואה סיבה שלא ימשיך לקנות מאיתנו את אותם תשומות שהם צריכים לגידול העצום של הכלכלה שלהם. כמובן שאם המצב באירופה, איך הוא יתפתח, פה שוב, אני חושב שההתפתחויות במערב אירופה ישפיעו גם על היחסים איתנו, קבלה לאיחוד, אי קבלה לאיחוד, המעורבות הגדלה של טורקיה במה שנקרא המדינות החדשות, אם זה במרכז אסיה או אם זה במזרח התיכון, זה יכול להיות גם סכנה לנו, מצד אחד, שאנחנו רואים שטורקיה זזה לכיוון אחר, מצד שני, אני רואה גם הזדמנות, כי אין סיבה שחברות ישראליות וטורקיות לא תעבודנה יחד באותם מקומות, ואם תגדל המעורבות של חברות טורקיות במקומות אחרים, אני רואה בהחלט אפשרות של שיתוף פעולה משולש שכבר קיים היום, לא בעיתונות ולא בתקשורת, אז אין סיבה שיהיה בזה גם הזדמנויות. שוב, באיזה מידה הנושא הפוליטי ישפיע בילטרלי, אני באמת לא יודע, וכמובן השאלה שנשאלת היא, באיזה מידה הסקטור העסקי הטורקי מושפע או לא מושפע מהפוליטיקה. אין לי איזה תשובות, אלה שאלות, ונקווה לטוב. תודה רבה.